אז מה, כמה אוזניות ראינו כבר בערוץ, אה? הרבה. אבל לא ראינו אוזניות של סמסונג, וזה בדיוק מה שאנחנו הולכים להסתכל עליו היום. זה הגלקסי בדס 2, אוזניות שאני למעשה החלפתי באוזניות הראשיות שלי במשך משהו כמו שבועיים, רק בשביל לספר לכם עליהם. אז בואו נתחיל. מה קורה חברים? אני צביקה וברוכה הבאים לקופטר דיל. אני מסקר פה גאדג'טים ומספר לכם עליהם פה ביוטיוב, על החוויות שלי איתם ואם אני מרוצה מהם או לא. אם אתם פעם ראשונה בערוץ, זה הזמן שלכם להירשם אליו, אז לחיצה על הכפתור האדום פה למטה, כדי שאני אראה אתכם בסרטונים הבאים, כי יש אחלה גאדג'טים בהמשך שאתם לא רוצים לפספס אותם. היום אני רוצה לספר לכם על משהו כמו שבועיים שבהם אני משתמש נונסטופ בגלקסי בדס 2 מבית סמסונג. למעשה מדובר באוזניות הכי חדשות של סמסונג שהושקו ממש החודש וממשיכות את סדרת הבדס, שהן אוזניות בלוטוס אלחוטיות שנכנסות לכם לתוך תעלת האוזן. יחד עם האוזניות אנחנו מקבלים את הקייס הזה שיכול להטעין את האוזניות 3 פעמים בצורה מלאה, וכל טעינה תספק לכם 5 שעות שימוש עם האוזניות. אז סך הכל מקבלים פה משהו כמו 20 שעות סוללה, שזה מעולה. אחרי שהתנסיתי מלא אוזניות בלוטוס, אני הולך לספר לכם כמובן על חוויית הסאונד שקיבלתי מהאוזניות האלו, אבל דווקא אני רוצה להתחיל ממשהו אחר שלא ראיתי בהרבה אוזניות שהשתמשתי בהן, וזה העניין שמדובר פה בסוף באוזניות סופר קלות משקל ועם קייס ממש קטן. זאת אומרת שהקופסה הזאת תהיה בכיס שלכם, אתם פחות תרגישו אותה. היא גם לא גבוהה במיוחד, וגם אם תסתכלו, האורך והרוחב שלה זה 5 סנטימטרים, שזה משהו מעולה, כי אני עד היום הסתובבתי עם אוזניות הרבה יותר גדולות, עם קייסים הרבה יותר גדולים, והם נפלו לי כל הזמן. ואם כבר נפלו, הדבר הזה נפל 3 פעמים מהרגע שהוא הגיע אליי, ואחד הדברים המעניינים פה זה שיש לנו מגנט שמחזיק את האוזניות בפנים, אז גם בנפילות שמאוד אגרסיביות שאני הפלתי את הקופסה הזאת, עדיין האוזניות נשארו בפנים. אז בשורה התחתונה אני מאוד מאוד מרוצה מאיך שהאוזניות האלו מגיעות בתוך הקייס הזה, הקטן הזה. אני לא חשבתי שזה פיצ'ר שאני אי פעם ידגיש בצורה כזאת, אבל שמעו, ברגע שהכנסתי את זה לכיס, פשוט הרגשתי הרבה יותר נוח. בקופסה עצמה אנחנו מקבלים כמובן את הקייס אוזניות יחד עם האוזניות עצמם בפנים. לי יש את הצבע גרפייט, שלמעשה זה הצבע השחור. עכשיו שימו לב לקטע מעניין. ברגע שאתם בוחרים צבע מסוים כדי להתאים כמובן את האוזניות אליכם, הבפנים של האוזניות משתנה יחד עם האוזניות עצמם. זה אומר שמישהו אחר שהזמין צבע אחר עדיין יקבל לבן, פשוט בפנים יהיה את הצבע שהוא בחר, שזה טאץ' מגניב אני חושב, כי בסוף יהיה קל לזהות למי יש בדס או למי לא, כי כולם בסוף יסתובבו עם הקופסה הזאת בצבע לבן, ורק בפנים יהיה את הצבע שהם בחרו באמת. אנחנו מקבלים גם את הכבל USB-C הזה, שישמש אותנו לטעינה, ועוד שתי זוגות של כיסוי בדס שנוכל להחליף, כדי להתאים את האוזניה לאוזניים שלנו. אז החמישה גרם משקל הזה שדיברתי עליו לפני שנייה, בא לידי ביטוי בעיקר בהרגשה של האוזניות האלו בתוך האוזניים שלכם. פשוט לא מרגישים את המשקל שלהם, וזה יתרון ממש ממש חשוב, כי אם מסתכלים על אוזניות יקרות יותר, שיש להם לדוגמה דרייברים גדולים יותר, שם אתם כן תרגישו את האוזניות בגלל המשקל שלהם. פה זה פחות בא לידי ביטוי, ואני מאוד מאוד נהניתי לשים את האוזניות האלו שעתיים, שלוש ברצף, בזמן שהיה לי נסיעות ארוכות, או אפילו סשנים של עבודה ממושכת. מצד שני, בסוף כן יש פה אוזניות קטנות. זה אומר שמבחינת סאונד, הייתי רוצה טיפה יותר בס באוזניות, ממה שאני מקבל מהאוזניות האלו. שלא תבינו אותי לא נכון, יש פה בהחלט בס, והסאונד פה מאוד מאוזן. אבל בשורה התחתונה זה מרגיש לי שכן אם הייתי יכול להוסיף עוד בס, מעבר אפילו למה שניתן להגדיר עם אפליקציה. כן, יש אפליקציה שאתם למעשה יכולים ממש להגדיר שם את סוג הסאונד שתקבלו מהאוזניות האלו ופרמטרים נוספים, כמו לדוגמה מה עושה לחיצה. אני עדיין הייתי רוצה יותר בס, אבל אני מניח שאי אפשר לקבל הכל. בסופו של דבר קיבלנו פה נוחות, אוזניות קטנות, וזה מה שמקבלים בדרך כלל עם דרייברים קטנים. אבל בסוף כן מקבלים פה סאונד טוב. אני יכולתי לראות עם זה סדרות נטפליקס דרך הטלפון, מאוד נהניתי. וגם יש פה בסוף את הפיצ'ר אני חושב הכי חשוב, שזה ANC או סינון רעשים. הפיצ'ר הזה מאוד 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 חשוב, כי בסופו של דבר אם אף פעם לא היה לכם אותו, אתם תרגישו שיש לכם סוג של יכולות על. ברגע שאתם עושים את הלחיצה הארוכה על האוזניה, אתם פשוט מנטרלים את עצמכם מהסביבה. השתמשתי בזה כמה פעמים, כמו לדוגמה שהייתי בסופר בקניות, אתם עושים לחיצה וכל הרעש נעלם. פעם שנייה שהשתמשתי בזה זה שישבתי לראות טלוויזיה עם המשפחה, אני רציתי לראות משהו אחר בטלפון, הפעלתי את המנגנון הזה ובאותו רגע ניטרלתי את כל מי שסביבי, למרות שאני לאדם על הספה. זה לא ה-ANC או הביטול רעשים הכי טוב ששמעתי, יש עדיין אוזניות יקרות יותר במחירים של P2, Bose וסוני וכאלו, ששם יש באמת ביטול רעשים שפשוט מוחק אתכם מהסביבה, שזה מפחיד אם אתם שואלים אותי, ואני בכל זאת עדיין מאוד התלהבתי גם מהפיצ'ר הזה,
אבל פה כן אתם תוכלו לשמוע נגיד ילד שבוכה לידכם במרחק של מטר או שתיים, או בכלל מישהו שצועק. זאת אומרת, אתם כן נמצאים סביבתית מודעים למה שקורה באזור, אתם לא מוחקים את עצמכם לגמרי, אבל אתם עדיין מקבלים סינון רעשים מעולה. מי שלא השתמש אף פעם בסינון רעשים, כל כך התלהב מהדבר הזה, תאמינו לי, עובד מעולה בבד 2, במיוחד ברמת המחיר הזו, אנחנו מקבלים פה מערכת סינון רעשים באמת טובה. סינון הרעשים פה מתרחש בצורה מצוינת בזכות מערכת שלושת המיקרופונים שיש לנו פה, שיודעת להפחית את הרעש החיצוני על ידי שני המיקרופונים החיצוניים. בשורה התחתונה זה אומר הפחתה של הרעש הפעיל בעד 98%. אגב, אם יש לכם מכשירי גלקסי נוספים בבית, אתם תוכלו לבצע סינכרון אוטומטי בין האוזניות למכשירים האלו, ולהחליף את מקור השמע באוזניות בקלות באופן אוטומטי בזמן שימוש באוזניות. עכשיו, בגלל שמדובר באוזניות סמסונג, אני מניח שהרבה מכם גם יוכלו לרכוש את האוזניות האלו בכל מיני מבצעים, או לצורך העניין לקבל אותם עם רכישה של מוצרים מסוימים של סמסונג, שזה אחלה. האוזניות האלו ממש טובות. אני, אחרי שבועיים, יכול להגיד לכם שאני מאוד מרוצה מהם, כאשר מבחינתי הפיצ'רים המרכזיים זה ביטול הרעשים, והעובדה שמדובר באמת במערכת אוזניות קטנה שאפשר לשים בכיס ופחות להרגיש אותם ממערכות אחרות. אז אני מאוד ממליץ על הגלקסי בד 2, היה לי מאוד מאוד נוח להשתמש בהם, נהניתי מהסאונד, ופעם הבאה סמסונג שימו טיפ טיפה יותר בס, זה הדבר היחידי שאני מבקש, ותנסו לעשות את זה בלי להגדיל את האוזניות, כי אני גם אוהב את הגודל שלהם. תודה רבה שצפיתם בסקירה הזאת חברים, אני הייתי צביקה, וכמו שראיתם אני עובד גם במקביל על הסקירה של הסמסונג גלקסי Z פליפ 3. הטלפון הזה נמצא ברשותי כבר כמה שבועות, הסקירה בדרך, אני אספר לכם בדיוק על איך זה היה להשתמש בו, אז תוודאו שאתם רשומים באמת לערוץ כדי שתוכלו לראות גם את הסקירה הזאת. בלי קשר לזה, באינסטגרם אני מחלק גאדג'טים שאני צריך לפנות כי כבר אין לי מקום, אז תוודאו שאתם עוקבים אחריי גם שם, יש לינק בתיאור של הסרטון. תודה רבה שצפיתם, יש לכם שתי סקירות פה ממש לידי. אם אתם רוצים לראות הסקירה הראשונה שעשיתי אי פעם, שהיא אגב סקירת סמסונג, תלחצו פה, עוד סקירה פה, את האפשרות לטוס אותי מסביב לעולם פה, ולראות את הסקירה הזאת באנגלית בערוץ רוטורדיל בהמשך. תודה רבה שצפיתם, ביי ביי.